מדברים אושר עם גיא וגו וקרן אור פרנקו. מתחילים. בוקר טוב, בוקר טוב. מה שלומך? מצוין, תודה. ואתה? אני גם, אחלה של בוקר. אושר, אושר, אושר. אבל, זה סותר את כל מה שאמרנו עד עכשיו. בדיוק, כן? לא אושר שלי, אבל יש פה בן אדם עם שברון לב, אז זה גם לא אושר שלו. ולכן האבל, זה כמו אבל, הוא נפרד, או נפרדו ממנו, יש לו אמור. לא מאיתנו, אבל הוא עדיין פה. לא, אבל זאת אלינו. הייתה החלטה משותפת. אנחנו נדבר על אחת החוויות הכי כואבות בזוגיות, שברון לב לאחר פרידה. חשבתי הקיפול גרביים. לא, לא, זה סיוט למצוא את הזוגות שלהם. אפרופו זוגיות. סיוט. לא. לא זה. ואיך להתמודד כשמרגישים שהתמיכה והערכה שהיינו מצפים להם פשוט לא שם. ממי? אני אספר את סיפורו, הבנה. הבנה, או שלה. הופה, אתם לא יודעים. טוויסט בעלילה, אנחנו ממש בערפל פה, וואו. טוב, אחרי 8 חודשים ביחד, אתם נפרדים מבן ובת הזוג, אין לדעת. אין לדעת. אתם שבורים, עצובים, מנסים להקל את מה שקרה, ואז, שבועיים אחרי, אתם מגלים משהו שלא ציפיתם לו. הוא לא היא או הוא, אלא ההפך. הוא או היא, הצד השני, כותב למישהו, צד ג', שהוא בדיכאון. אוקיי. אבל לא בגללכם. די. איך אנחנו מגלים על זה, אבל אם הוא כותב למישהו אחר? חבר משותף. אבל זה לא חבר מי יודע מה, אם הוא שיתף אותנו במשהו כזה. די, את נטפלת לזוטות. היא מרגישה שהיא איבדה את הבעל שלה, אבל זה לא אתם. בכלל היא מדברת... כי לא היינו בעל, היינו 8 חודשים. היא מדברת על האקס שלה מלפני 2 ואז הכאב הופך כפול. לא רק שהפרידה קשה, גם התחושה שהקשר שלכם לא היה משמעותי, כמו שחשבתם, והאקס הזה, שהיא רק התלוננה עליו, על כמה גרוע היה, וכמה זה, וכמה פה, זה, פתאום הוא מקבל את המקום בלב שלה, בתור האקס המיתולוגי, ואתם מרגישים שקופים. אנחנו הרגע נפרדנו, שבועיים נפרדנו, 8 חודשים. תני לזה להפשיר. והיא מתגעגעת להוא. היא מספרת על זה שלא אהבנו אותו בכלל. היא לא אהבה אותו. זה מה שאני אומרת, נו. כזוג. היינו זוג, אז אנחנו לא אהבנו אותו. ומה קורה פה בעצם? אז מה עושים עם התחושות האלה? אז אני רציתי לדבר על התחושה של השוליות. לא שולי, אתה קוסם. לא. ולמה אנשים בכלל נמשכים לעבר שלהם, כשאנשים מתרכזים בכאב מהעבר, במקום להתמודד עם הכאב הנוכחי, אם בכלל יש אותו. נשמע מאוד שיפוטי פה. ושאלה בשבילו, כאילו, איך להתגבר על פרידה כשאין סגירת מעגל? זאת אומרת, אולי אפשר לתת לו כלים, להתמודד עם הרגשות שלא מקבלים מענה. זאת אומרת, הוא סובל, היא לא נראה שהיא סובלת, היא סובלת, אבל אפילו לא מהפרידה שלהם. ואיך לצמוח מתוך הפרידה, כשהצד השני בכלל לא מבין את הכאב שלנו. כאילו... אני נורא שיפוטית פה. שאגיד? מה זה קשור? מה זה קשור? זה מתקשר למה הקטע של אנשים עם להסתכל על העבר, להישאב לעבר, אמרת, נכון? אני כאילו ראיתי את העבר כמו איזה בור שחור כזה, אז ברור שהם יישאבו, כי זה לוקח אותך אחורה, אני לא יודעת אם יצאתי מהפריים פה, אבל ככה זה היה לי בראש, אני מאוד ויזואלית. אז השאלה שלך להישאב לעבר מאוד קשורה לאיך להחלים כשהצד השני, אבל הצד השני הוא בעבר, אז מה זה קשור ללהחלים שזה בהווה ובעתיד? כזה, מין דיסוננס. על מה לענות קודם? ממה התחיל הנושא? 8 חודשים נפרדתם, כואב. שמענו שבכלל לה כואב על מישהו אחר. קודם כל חבר קקה, למה הוא משתף אותנו בזה? למה? תמצאו חברים חדשים. לא?
מה זה נתן לחבר לשתף אותנו על זה? באמת עכשיו, בוא נעצור שנייה. אל תעשו את זה, בשיא הרצינות. זה הוא, היא, לא כתבו לנו. לא כתבו לנו. נו, גנרי, זה יהיה זכר או נקבה או מה שנהפוך את זה. אולי נתקל בזה במקרה. חיטט במקרה בטלפון לצד ג', אתה אומר שזה צד ג', זה לא באיזה... כן, צד ג'. בוא. אז אני עושה רגע פאוזה מכל זה לנושא לא קשור אבל קשור. אנחנו מדברים פה מדי פעם על תקשורת, כנות, אותנטיות, זה, תקשורת ברוטלית, נכון? כל זה. להגיד הכל בפרצוף. אבל, לא באמת. כלומר, אני אומרת את הכל. אני בן אדם מאוד כנה, מאוד מתקשר, מאוד זה, בוטה, אחלה, אבל עם טקט וחמודה. אני לא באמת אומרת הכל כולל, הכל כולל, הכל היה לנו פרק על זה. האם אתה מספר כמה פעמים אתה הולך לשירותים ומה עשית שם? לא ולא. מה זה עושה אותנו? שקרנים? לא ולא. מסתירנים. כן. אנחנו פשוט לא מדברים על זה, כי זה פחות מועיל נגיד לצד השני, זאת אומרת פחות יש בזה ערך, נכון? מה המטרה פה בלשתף אותו כמה פעמים היינו בשירותים ומה עשינו שם, נכון? תגיד את זה. זה מתחיל בגלל הפאק הזה שלך, כאילו שאת חושבת לפני שאת מדברת. אני? כן. כן, זאת בעיה, זה ממש כאילו סותר את כל מה שאתה מביא לכאן. למה זה בעייתי לך פה אבל? כי אני צודקת. יכול להיות החבר לא חשב לפני שהוא דיבר. מה אתה אומר? או שהוא חשב דברים שהם שגויים לחלוטין. אבל מה אני אומרת פה בעצם? למה נתתי דוגמת השירותים מהפרק ההוא? מהפרק. כי כמו שאנחנו לא מספרים כמה פעמים הלכנו לשירותים ומה היה שם, כי מה אמרנו? פחות רלוונטי, פחות מקדם, פחות מועיל לצד השני, מה המטרה בזה? אותו דבר לגבי אז שומע, האקסיט שלך סיפרה לי דברים שממש יפגעו בך. מה המטרה? איך זה מועיל לי? איך זה יקדם אותי? בשביל מה? מידע כזה, בדיוק כמו מידע על מה קורה בשירותים כשאני לבד, לא. כשאנחנו משתמשים ביכולת שלנו לתקשר בצורה כנה ואותנטית, נועיל ונעשה את החשיבה המקדימה, ונבדוק האם יש בזה טעם. לא רק לנו, אני חייב להוריד את זה ממני. כן, אבל אתה פוגעני פה. אני מניח שהוא לא, אולי הוא לא חשב על זה. או שאולי הוא חשב, לפעמים אנשים עושים דברים מכוונות טובות, כאילו תקשיב, כאילו... תמיד אנשים עושים מכוונות טובות עבור עצמם. תראה, אין לך אפילו מה להתאבל עליה. היא לא איתך בכלל. כן, כל הקשר שלכם מבחינה... נכון. היה סתם, היא סתם השתמשה בך. הנה, אתה רואה, 8 חודשים, אתה מתאבל. היא לא סופר את הקשר שלכם. כאילו זה בא זה כלום ושום דבר בשבילה, תתקדם. ואז הוא כותב לנו אותו דבר, היא לא ספרה את הקשר שלנו. כן, רואה את זה טיפה שונה. אתה לא דיברת באותו, הוא אמר לך את זה לא משם, זה לא בא משם. אז הכוונה באמת יכולה להיות טובה, הכוונה יכולה להיות טובה מהמקום שאתה מביא את זה, היא יכולה להיות טובה מהמקום של, תשמע, אני חבר מה זה טוב שלך, אז אתה צריך לדעת, או אני לא אדבר מאחורי הגב שלך, אז אתה צריך לדעת. מה זה ייתן לאוזניים ששומעות? יעשה פחות טוב, לא יקדם, אז, זאת אומרת, תשימו את עצמכם שנייה בצד השני, ותחשבו על זה רגע אקולוגית. בסדר? זהו, זה היה רגע נספח. ואז בעצם, השאלה היא, אני שמעתי מהחבר הפח הזה, על מה שהיא עשתה, ועכשיו אני מה? אז הנקודה הראשונה הייתה, זה באמת שעכשיו הוא מרגיש שולי. כאילו כל מה שחשבתי נמחק. הוא והחברה, כן, האקסיט, לא חושבים על הקשר אותו דבר. והוא מבואס מזה כרגע? תחת, כן. נפרדתם ואתם לא חושבים על הקשר אותו דבר. נפרדתם. מה זה משנה מה היא חושבת? נפרדתם. אתם לא ביחד. זאת אומרת, אם אנחנו עכשיו בקשר זוגי, אוהבים, מנצנצים, אבל היא לא חושבת עליי, לא אוהבת אותי, לא רוצה לגעת בי, ואני ממש all in, פה אני מבינה את הפער. הוא בעייתי, בוא נדבר עליו. הסיטואציה שאתה מתאר ראשונה, נפרדתם. היא בחיים שלה, היא בסיפור הירוק, אתה בסיפור הכחול. מה זה משנה מה היא חושבת? מה זה משנה לך? אתה עכשיו, מה המטרה שלך? להתקדם משם, נכון? לא איתה כי נפרדתם, אני מדגישה. מה זה משנה מה היא חושבת?
איך זה מקדם את המציאות שלך? זה לא מקדם, זה עוזר להתבסס בכאב. להתבוסס בכאב ולהתבסס בו. נכון, ולכן התשובה לאיך זה מקדם, זה לא. אז תועיל ותשאיר את זה בעבר. זה לא משנה. זה לא משנה. העניין הוא שזה כן משנה לנו ברגעים האלה, כי אנחנו שמים על הדברים האלה משמעויות. כלומר, 8 חודשים החזקתי סיפור. אני חשוב, אני אהוב, טוב לי, אני משמעותי, היא משהו, אני משהו, נכון? סיפור. ואז הסיפור הזה נחתך. כאב אחד. הכאב הזה הוא על מה שהיה שכבר לא, ועל כל החלומות של העתיד שלא יהיו לי. השברו של החלום, נכון? אז גם כאן הכאב הוא מסיפור ולא מהמציאות, כי מה שהיה זה כבר לא ההווה, ומה שיהיה, מה? זה לא ההווה, נכון? זה סיפור, מגניב. אבל כאן יש עוד אלמנט. כאן יש את האלמנט בעצם רימו אותי. אני תמים, שמחתי, פגעו באמון שלי, איזה טיפש הייתי, או אתה יודע, כל אחד ומה זה אומר עליי, שהאמנתי שאני כזה חשוב לה, ובעצם מה היא עשתה? כל הזמן הזה היא חשבה על מישהו אחר? כל הזמן הזה שהיא אמרה לי שהוא לא מעניין אותה, היא חשבה עליו? אמרה לי שהוא לא מעניין אותה, ועכשיו היא חושבת עליו? איפה אני בכל זה? איפה 8 חודשים שלנו? איפה המשמעות שלי? ערב דיברנו על זה של כמה חר הוא היה. איך לא שמתי לב שאנחנו ערב מדברים עליו? יפה, אני לא ראיתי את זה. אתה אחד. אבל אתה מבין, אז יש פה את הכאב של מה שהיה לא יהיה יותר, כואב לי. ועכשיו נוסף לזה גם, רימו אותי כל הזמן הזה. כל מה שחשבתי שאנחנו, פוף, אפילו זה לא. אני הייתי במצב כזה. כן? כן. הייתה לי פעם, הבת זוג הראשונה שלי, כאילו, שאחרי שעזבתי את הבית, היינו ביחד 2 איזה שנה אחרי, או משהו כזה, 1.5 שנה אחרי, נפגשתי איתה, כאילו כבר היינו חברים, אז זה, היה איזה על האש, לא הייתי טבעוני אז. ובכל זאת אכלת רק חצילים על האש. פעם ראשונה וזה, וגם הילדים שלי, אני חושב שהוא 2, לא יודע, היה כאילו חברים וילדים וזה, ומאוד שמח וזה, וכאילו, ומי אתה? אני גיא ואגו, כאילו, ואני קולט, כאילו שהיו שם כאילו החברים הכי קרובים שלה. ולא ידעו. איזה 5, אף אחד מהם לא יודע מי אני. האחי הזה היה, כאילו פגשתי את ההורים שלה, את אבא שלה, אני חושב, בסופר, בפעם אחרת, כאילו. וזה, מה העניינים? והוא לא זכר מי אני, כאילו, והייתי אצלהם כאילו כל יום שישי, או כן, אפילו יותר מפעם בשבועיים בימי שישי. אבל הזה עם החברים ממש עבר אותי, כאילו שהיא לא סיפרה לאף אחד. כי מה זה אמר שם ברגע הזה? מה בעצם העניין בזה? לא, אמרתי כאילו, היא התביישה בקשר שלה, מה היה? כאילו זה 2 שלא היו? מה, הייתי סוד? מה רע? מה, כן. אתה מחזיק מעצמך משמעות מסוימת, ואתה מגלה שזה היה אצלך בראש. המציאות כאילו סותרת את זה, אתה לא היית. וזה גם לא זה, וכאילו, אני נלחם עם המציאות, זאת אומרת, אני בטוח שגם בעיניה הקשר היה משמעותי, אז איך זה קורה הדבר הזה, ואתה רוצה לקבל תשובות. עכשיו, אני יכולתי לקבל תשובות, נשארו חברים, בן אדם נפרד ממנה לפני שבועיים, אין לו תשובות כרגע, כל מה שיש לו זה את הדיסוננס הזה. עכשיו, יכול להיות שהוא צודק, ובאמת הייתה כאן רמייה לאורך כל הדרך, היא ניצלה אותו. וגם יכול להיות שלא. נכון? חמודות פרובתיות. אבל גם יכול להיות שזה לא כזה. יכול להיות שהיא כל כך שבורה, שהיא מסיתה את כאב הלב שלה לכיוון אחר. יכול להיות שלמישהו יש אג'נדה, ובגלל זה סיפרו לו את הדברים האלה. יכול להיות 1,000,001 דברים, ושום דבר מזה לא משנה באמת. למה? כי הם נפרדו. קודם כל. דבר שני, הייתם 8 חודשים ביחד, אתה שבור כי זה הסתיים אחרי שהיה לכם טוב 8 חודשים, נכון? אם היה חרבנה וזה היה מסתיים, היית אומר, יופי, ועובר הלאה. אני מניחה שזה לא המצב. אז היו לכם 8 חודשים שבהם היה לך טוב, הייתה לזה משמעות מסוימת, הרגשת בעל משמעות מסוימת,
זה היה קיים. זה הכל. כל מה שלא ידעת, לא היה שם. זה הכל. עכשיו את כל הסיפורים, את כל הדברים האלה שהם לא המציאות, הם פרשנויות ותסריטאי פנימי כזה ששם לך כל מיני נרטיבים, הם לא רלוונטיים, כי את מה שהרגשת 8 חודשים, הרגשת באמת 8 חודשים. הרגשת אהוב, רצוי, חשוב, נעלב, אחלה. איך זה משתנה פתאום? זה לא. אתה רק לוקח את 8 חודשים האלה ומלביש אותם בסוודר אחר. אבל 8 חודשים האלה היו. אל תלכלך. תן לעצמך לשמור את מה שהיה, כל מה שאחרי לא רלוונטי. זה הכל. גם אם הוא היה בהזיה. הייתה לך נעימה, הזיה? זה מה שחשוב. טוב, הייתה את השאלה של למה אנשים נמשכים לעבר, למה מתרכזים בכאב מהעבר במקום להתמודד עם מה שקורה בהווה. את רוצה להתייחס לזה? או ש... אני לא יודעת אם אי פעם חשבתי על הלמה. קודם כל לא כולם כאלה, כמו שאתה יודע, יש טיפוסי עבר, הווה, עתיד וכולי, אבל זה מה שאנחנו מכירים, נכון? זאת אומרת, יש לנו הרבה עבר, הווה זה כאילו דקה, עכשיו כבר לא, יש לנו הווה חדש, העתיד עוד לא, אז אנחנו מתרפקים על מה שאנחנו מכירים. הרבה יותר קל, גם כשאנחנו מדברים על לעשות תהליך, להשתנות וכולי, הרבה אנשים אומרים לא, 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 זה מפחיד. למה? כי זה מה שמכירים. גם אם זה חרבנה, אני מכיר את זה, זה נוח, תודה, אני אשאר פה. אז אנחנו מתרפקים על זה. גם עבר זמן, כאילו, וזה, אבל כן, אנשים חוזרים, במיוחד אחרי פרידות, לפעמים לחשוב על רגע, אבל הקשר ההוא היה טוב לי וכאלה וזה. נעים לי זכר בזיכרונות, נעים להכאיב לנו מזיכרונות. אנחנו מגדירים את עצמנו על ידי חוויות שעברנו. מן הסתם, זה חלק משמעותי ב8 חודשים האחרונים של החיים, זה מגדיר אותו. נותן משמעות מסוימת, צובע לך את החיים, עכשיו אתה צריך להגדיר את עצמך מחדש, איפה תמצא את זה? אז אתה מסתכל אחורה על מה שהיה. יש לזה הרבה סיבות. אני רוצה להתקדם לשאלה הבאה. את לא מעניינת גברת. לא, אני חושב כאילו ש... אז אני כן מעניינת? כן, את כן מעניינת. איך מתגברים על פרידה כשאין סגירת מעגל? כאילו... זו שאלה שיש לה מיליוני תשובות, כי הייתי שואלת אותו, מה זה סגירת מעגל בשבילך? תעני לי למה עשית, תעני לי למה רימית אותי, תעני לי זה, היא לא תיתן לך תשובות שרצית לשמוע, זה סגירת מעגל, תתעצבן עוד יותר, תיצור עוד מעגל לא סגור, נכון? מה זה סגירת מעגל? לקבל את מה שרציתי. לא תקבל את מה שרצית, תסגור עם עצמך את המעגל. אני ממליצה בדרך כלל, כשאני מלווה פרידות, זה כאילו מודל שאני משתמשת בו בחיים הפרטיים שלי. אוקיי. איך להתגבר על פרידה. הכאב ממה הוא מורכב, כמו שאמרנו, מהסיפור שלנו אודות העבר, והסיפור המפוצץ שלנו אודות החלום שהתנפץ, נכון? ואז את אלה, אני מכניסה לתוך ממש טבלאות, ומעמידה אותה מול המציאות. הסיפור בעבר, שהוא מה שמכאיב לי, שהוא היה מושלם, והוא היה הגבר הכי מפנק, והכי תקשורתי, והכי מדהים, והכי, וכל זה לא יהיה לי בעתיד. אחלה, זה מה שמכאיב. מה המציאות? תכלס, ההומור שלו היה פח, הוא לא הקשיב לי, התראינו פעם בשבועיים וחצי, היה לי חוסר, הלכתי לישון לבד, בכיתי כל לילה. קצת פערים פה. רגע. את מכניסה לשם דברים שהיו במציאות, או שאת מקצינה ושמה שם רפש? לא, את המציאות עצמה. לא, אני לא מחפשת גם רפש. אוקיי. אתה לא תשמע אותי אומרת לאף אחד, וגם אני לא עושה את זה, תצבעי אותו בשחור, הוא היה חר של בן אדם. אני לא עושה את זה. אני לא עושה דמוניזציה לאף אחד. תשמע, אם הייתי עושה דבר כזה, יש סיכוי שהאקסים שלי לא היו כאלה חברים טובים שלי היום, כי הייתי פחות סובלת אותם, נכון? אבל כמו שאתה יודע, האקסים שלי הם חברים טובים שלי, כי אני עדיין אוהבת אותם. אני לא מלכלכת אף אחד. אני רק מפגישה את היו, איזה מושלם הוא, השיחות איתו היו מושלמות. אם תכלס לא דיברנו בכלל. כזה. הזמן איכות שלנו היה מעולה, אבל ראיתי אותו פעם בשבוע. ועוד עמודה של מה הקשר האידיאלי מבחינתי. זאת אומרת, מה היה הרצון המקורי שלי, או מה אני מאחלת לעצמי, מישהו לחיות איתו, אבל אותו ראיתי פעם בשבוע, ואמרתי שהוא מושלם.
אתה מבין? ואז אני רואה את הדיסוננסים שם, ואני אומרת, אוקיי, רגע, נכון שכואב לי עליו, כי אני אוהבת אותו, כי רציתי אותו, כי היה לי טוב איתו במה שהיה. אבל החלום שהתנפץ, הוא לא כזה אידיאלי. הוא לא באמת כל מה שהיחלתי לעצמי, ואני יכולה לעשות יותר טוב. יש שם מקום לצמיחה. וזה טיפה מכניס לפרופורציות, גם אם זה, אתה יודע, ב-13%, זה כבר 13% פחות כאב, זה מכניס את הדברים לפרופורציות. אהבתי את זה. Thank you. זאת ועוד. היה לך עוד נקודה? זה היה כאילו... לא, זה היה נורא בגדול. אתה יודע, לכל אחד אני עושה התאמות על זה באמת טבלה כזאת, לכל אחד אני עושה התאמות על מה קורה אצלו, אבל זה העיקרון. מגניב, השאלה האחרונה הייתה איך לצמוח מתוך פרידה, גם כשהצד השני לא מבין את הכאב שלנו, אני חושב שזה נהנה פה. הצד השני לא צריך להבין את הכאב, הוא כבר לא רלוונטי. רלוונטי, כן. צודק, סליחה, אם נפרדתם, קח את עצמך ותמשיך הלאה, זאת ההזדמנות שלך. שהיא תיקח את עצמה שהיא תיקח את ההזדמנות שלי. ותמשיך הלאה, לא אחורה, איתי. הלאה. אז אין, אנשים לא ישלחו להם יותר שאלות בחיים. לא, סליחה, לא התכוון. זה בגללו, הוא מדרדר אותי. אבל מה שהיא אמרה מקודם ממש עוזר, לדעתי כאילו אם תיקח או תיקחי את הדבר הזה, לא, אנשים חושבים שאולי זה באמת בחור וזה, כל הזמן זה. אני לא יודעת. אני כותב לי את זה מראש, אז כתוב לי את זה בלשון זכר, ואני לא... אתה לא יודע בכלל מי פנה. לא, אני לא זוכר מה היה אתמול. גם לפני חצי שעה אתה לא זוכר. מה לפני חצי שעה? לא משנה. אז הטבלאות שלי מאוד עוזרות, זה מה שרצית לומר. כן, אז תנסה את הדבר הזה. או תנסי. או תנסי את הדבר הזה. ואתם, שאתם אומרים, מה לעזאזל הם אומרים, למה הם מבזבזים לנו זמן? תנצלו את הזמן הזה, לסמן 5 כוכבים. זה כזה אינטרסנטי מזעזע, אבל צודק. זה מה שאני עושה, כשמשעמם לי רגע בפודקאסט, אני אומר, עכשיו אני אסמן 5 כוכבים. אני מסיר את 5 ועושה עוד פעם. אז איך בעצם לנצל את זה לצמיחה וכולי, כשהצד השני לא מבין, את החלק האחרון, את הצד השני הזה, את כל מה שכולל את הצד השני, תשמיטו מהמשפט, פה מתחילה הצמיחה. באמת, זה אני אומרת כאילו נקי מסרקזם. טוב, אני מקווה שעזרנו. אני בטוח שעזרנו. תאפשר לעצמך להיות בטוח שעזרנו. אני בטוח לגמרי, כאילו תנסי את הדבר הזה, אני חושב שזה יהיה פצצה, וכן, זה ממש בתור אחד שחווה את זה, זה מבאס טילים, כאילו, להתקל בדבר הזה מה לעזאזל? למה לא זוכרים אותי? למה לא יודעים? למה אין לה פוסטרים עדיין שלי בחדר? אני אביא לה כמה. תודה רבה לך קרן אור פרנקו. תודה רבה גיא ואגו. ותיכנסו לקבוצה שלנו בפייסבוק, שהשם שלה הוא... לא סגורים, בואו נפתח את זה. ואפשר לראות אותנו גם ביוטיוב ולדעת מה קרן אור לובשת. פעם אני לא מגלה. היא לומדת. למדתי. אני לא אגיד שאני עם סוודר היום. מפעם לפעם. זהו, אז תודה רבה לך, ואני נהנתי. היה בסדר, כן. ביי יוש. תעשה יותר טוב בפעם הבאה.